המקום הזה הנקרא בני ראם, אולי חלק מהם מעולם לא היו פה, חלק היו פה כשאמרנו בקטן גדול יהיה, חלק היו בבני ראם בזמן שמחתם, בזמן דאגתם, בזמן שהיו נזקקים להרבה סייעתא דשמיא, והיום נמצאים בבני ראם, שעל בני ראם הקטן המצומצם שאתם זוכרים, נהיה בני ראם הגדול הזה בו אתם יושבים היום, בו אני זכות לקבל אתכם בברך הבא. השאלה היא במה ינקלה הקטן וכולם, לא רוצה להיכנס לכל אחד ואחד על מה החל הגדול יהיה, אבל יתקיים. אם זה הקטן גדול יהיה, תמיד נשאלת השאלה, אתה תקבל, אני לא אקח לך. נשאלת השאלה, האם הברכה זה הקטן גדול יהיה, זאת היא משקלה? אני משואל קדוש ברוך הוא, אנא, הקטן הזה שיום השמיני למילתו, ששערי שמיים נפתחו הודות לבכי שלו, איך שהתחיל הייתה ממש עקדה, ביום השמיני עדיין נפל ועקדה עקוד והטפת דם ברית, יותר מסירות נפש של האבא, זה נכון, את הבן שאהבת יחידך והוא מביא אותו לעקדה. למה? הרי זה סכנת נפשות, עדיין נפל, אבל וימול אברהם את יצחק בנו כאשר ציווה אותו אלוקים. ברגע שאנו שומעים את הציווה, הקדוש ברוך הוא קופצים, אין עניין של פיקוח נפש, אין עניין של להיכנס לכבשן האש, יוצאים מהכבשן האש. מהסכנה הכי גדולה, האש לא היה שולט באברהם אבינו. מי שאמר לה שמן בידיק יגיד יחומץ בידיק, מי שאמר לה זה שהאש תשרוף יכול להגיד עכשיו יש צדיק בתוך כבשן האש, בזכות של זה נדבר, בזכות גדולה שיש לאברהם אבינו, בזכות הזו האש לא שלט בו. כמובן, אם אנחנו שומעים את הקטע הזה של כבשן האש הוא ניצל, השאלה היא באיזה זכות. מי זה היה אברהם אבינו? הוא היה בן של תרח. מי זה היה תרח? תרח היה צרן גדול של אבוידע זורה, ואברהם אבינו הילד בוודאי ובוודאי היה מכבד את אבא, עוזר לו ביצור הזה. אז מה היה באברהם אבינו באיזה זכות ניצל מכבשן האש? אומר המדרש, וזה יש, סליחה, אולי אני אקח לו את זה, אני אשאיר את עצמי בסוף, סליחה שהתחלתי להיכנס בקטע, אני מבקש סליחה, רק רציתי לברך אתכם ברוכים הבאים בשם השם. הדבר השני, להודות לקדוש ברוך הוא, זה סעודת הודיה גם כן. אנחנו כולנו מודים לקדוש ברוך הוא, הודיה שזכינו למעמק הגדול הזה. כל אחד ואחד ברוך השם יתקיים אצלו קטן גדול יהיה, ומה שאמרתי ינקלה זה שייך על כל אחד ואחד שיושבים פה, כולם יהיו גדולים וגדולים, מקדשי שם שמיים ברבים, הזוגות הצעירים והיום כבר ותיקים אבל היום כבר סבים, קדוש ברוך הוא עזר להם שהדור ההמשך הולכים כולם באותו הדרך שקיבל מהבית אבא שלהם ומבית בני ראם, כי היסוד של כל הבתים זה בני ראם. ובכן מודים כולנו, כל אחד מה שזכה יחד, מה טוב ומנעים שבט אחים גם יוחד, זה אחד הדברים הגדולים במיוחד בימינו אנו.
ועוד הפעם אני אומר, ברוכים הבאים, בשם השם, הכנס הזה לשם שמיים, ואני רק הרשיתי לעצמי לתת את הפתיחה. ואני מבקש את ינקלה שאמרתי גדול יהיה, ישמיע את ברכתו. מה שאומר בעל הבית הזה, תודה רבה לדוד היקר על הדברים הנעימים שנתן, ובכלל בעל האכסניה שנתן לנו את המקום לעשות את הסעודה הזאת. אני זוכר את המקום הזה עוד מילדותי, מאז שהייתי ילד קטן. המקום בינתיים השתנה, זה היה קטן, גדול נהיה, לא נהיה, כבר נהיה גדול, הבניין, כל המקום הזה, כל המשפחה, וברוך השם, משפחה גדולה וענפה, ורצת ימה וקדמה, צפונה ונגבה, נכדים ונינים, ברוך השם, שיהיה לך הרבה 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 נחת ובריאות מכולם. ולפני שאנחנו מתחילים, אז נכבד את אחי פנחס היקר, יעשה סיום על כל השישה סדרי משנה שהוא למד במשך השנה לעילוי נשמת אבינו רבי יוסף צבי ורבי פנחס, זכר צדיק לברכה. פנחס בבקשה. קודם מתחיל בכבוד אכסניה. אני חושב שלא צריך אפילו רמקול, לא צריך את הרמקול. מתחיל בכבוד אכסניה יותר רחוק, עכשיו שומעים? יותר קרוב? יותר רחוק. אולי נוותר על הרמקול, נוותר על הרמקול. לא שומעים, זה ככה, נשים את זה פה. יאללה, עכשיו כמו שומעים. ככה יהיה יותר טוב. כן, זה גם כן, קודם כל זה זכות להגיע פה לבני ראם, דבר שהיינו עושים בתור ילדים קטנים. זוכר את עצמי כמו שאני רואה את הבן שלי הקטן מתרוצץ פה, אז אני עשיתי את זה לפני כך וכך שנים, וברוך השם רואים את המשפחה שגדלה ואת הנכדים ואת הנינים וכו', וברוך השם. חלק מהדברים שזוכים במשך שנה, שנמצאים בשנת אבלות, אומרים שתפילות האבות יקנו, שבמשך השנה חייבים ללכת למניינים ושחרית במנחה מיירי ולא לוותר על מניין. אז כנראה לא רק תפילות אלא גם כן לימוד. אני כל השנים שלי רציתי לפחות פעם אחת לזכות ללמוד את כל שישה סדרי משנה, וחשבתי שזה באמת ההזדמנות, וברוך השם זכינו בדור שלנו שיש את המשניות קהתי, שפירוש שווה לכל נפש ומומלץ מאוד, ולומדים פרק וחצי ליום, 2 פרקים ליום, פחות או יותר, מסיימים כל חודשיים סדר, וברוך השם זכיתי בשלושים כבר לסיים את שדר זרועים, ובמשך השנה עד לפני שבת האחרונה זכיתי לסיים את כל השישה סדרי משנה. אז נעשה את הסיום, שזה יהיה כמובן לעילוי נשמת אבינו. המשנה האחרונה אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי, משנה במסכת עוקצים בסדר טהרה, אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שי עולמות, שנאמר להנחיל אוהבה יש ורצותיהם המלא. אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום, שנאמר השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. כמה וכמה מהמפרשים מנסים להסביר למה דווקא המשנה נגמרת בעניין של שלום. זה לא קשור בכלל, לא למסכת עוקצים ובטח לא לסדר תאיה. יש את מסכת בונאי שגם כן נגמרים בשלום, אבל מה הקשר פה? מסבירים שבכיוון שכל המשנה זה עניין שרואים פה הרבה מחלוקת, בסילל, בשמאי, בסילל אומר ככה, בשמאי אומר ככה, חכמים, רבי גדול, יש כל מחלוקות ומחלוקות. ואדם שלומד חושב שחס ושלום התורה היא ההפך מהשלום. אבל בא הסיום של זה בא להגיד לנו שכל המחלוקת הזה למעשה זה שלום. זאת אומרת
בסילל ובשם לא חייבים להסכים אחד עם השני כדי שזה יהיה שלום. גם ההתחלה של הסיסטי מדרישה, מתי קוראים את שמה בערבית, מתי שכהנים כעסים לכל תרומתם, למה דווקא מזכירים את הכהנים? מתי מתחילים קריאת שמה בערבית? שנייה ערב, שצאת הכוכבים, שיוצא השקיעה, צאת הכוכבים, למה דווקא צריך להזכיר את הכהנים שאוכלים תרומה? כי גם הכהנים, הברכה שלהם זה ברכת השלום, וישם לך שלום. אז המשניות רוצות להראות לנו שכל התורה היא למעשה שלום, וגם אם זה נראה לנו מחלוקת, זה בהחלט לא מחלוקת. אנחנו רואים גם כן בתפילה, את הברכה האחרונה בתפילה זה ברכת השלום. למה? כי התפילה גם כן בזוהר כתוב שזמן תפילה זה זמן מלחמה. תפילה כתוב כאשר אצל יעקב שהוא אמר אני נתתי לך שכם אחד על יוסף, נתתי לך שכם אחד על צווארך אשר קניתי ממורי וקשתי ובחרבי, והתרגום אומר בצלותי ובבורתי. אז מוסבר בזוהר שתפילה זה למעשה קרב, זה מלחמה. מה עושה התפילה? יש את הקרב בין הנפש הבעמית לנפש האלוקית, ועל ידי תפילה מתחברים, מראים שזה היינו הך, הנפש האלוקית והנפש הבעמית זה דבר אחד, וזה עושה את השלום. גם בתורה, למרות שיש את המחלוקת בין התנאים ובין האמוראים, אבל כשכולם מתבטלים לנותן התורה, ולא חשבים על עצמם אלא דווקא לנותן התורה, אז זה הכל היינו הך, זה הכל היינו הך, כמו יש עושה שלום במרומיו, המפרשים בספרים שמה זה עושה שלום במרומיו. יש את המלאך למעלה, יש את המלאך מיכאל, יש את המלאך גבריאל, שהם לכאורה שני הפכים. מיכאל זה קו החסד, גבריאל זה קו הגבורה. לכאורה הם לא צריכים להסתדר ביחד, אבל הקדוש ברוך הוא כתוב עושה שלום במרומיו, שנמצאים למעלה אצל הקדוש ברוך הוא, אצל המלך, אז הם שניהם בביטול. אין להם לעצמם כלום, כמו שלמשל אם יש שני שרים, יש שר אוצר שהתפקיד שלו זה להגדיל את האוצר של המלך, ויש שר רווחה שהתפקיד שלו זה לתת לעניים, לעזור לעניים, שהם לכאורה שניהם כן, שני השרים האלה ביניהם הם כל הזמן במלחמה, הוא רוצה לתת והוא רוצה לקחת, אבל כשהם שניהם עומדים מול המלך אז לא הוא שר ולא הוא שר, שניהם עושים. אז זה התורה, שהתורה כמובן נתנה לעשות שלום בעולם, לכן התורה מסתיימת בעניין של שלום. עשית את האגרן. יש לך את הקדיש, אולי תגיד את הקדיש הזה ביחד. את הקדיש הגדול. יש? תגיד את זה, צריכים להבין לשם. חיים, תביא את לא משנה, גמרא שיש בו את הסעיף. בהחלט, התכוונתי להגיד את זה. כמובן אנחנו נמצאים פה השנה לאבא עליו השלום, וכולנו יודעים שהמידה העיקרית שלו היה מידת השלום. לא ראו אצלו אף פעם שהוא היה במחלוקת עם מישהו, תמיד ויתר ותמיד נתן. מידת השלום זה היה המידה העיקרית שלו, ובעזרת השם שאנחנו כולנו נמשיך בדרך שלו, וכשרואים שהילדים והנכדים וכולם הולכים בדרך, מה זרו בחיים, עפו בחיים. יש לך פה? אדרן הלך סדר לא, אדרן הלך סדר משנה. אדרן סדר תארץ? אדרן הלך סדר משנה ואדרן הלך. דת החלן שיטה סדר משנה ודת החלן לא נסנה שמנח סדר משנה ולא נסנה שמינון לא בעל מעדן ולא בעל מעדסים. אדרן הלך סדר משנה ואדרן חלן דתן הלך שיטה סדרי משנה ודעת החלן לא נסנה שמנח סדרי סדרי משנה ולא נסנה שמינון לא בעל מעדם ולא בעל מעדם. אדרן הלך סדרי סדרי משנה ודעת החלן דתן הלך סדרי סדרי משנה ודעת החלן
לא נשנא שמינך ציצה שיב במשלה, ולא נשנא שמינון לא בעל מעדן ולא בעל מעשלה. הרב נא אדינו אלינו דברי תורת בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו, אנחנו בצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולמדו את תורתך לשמה. מאויבה את אפינו ומצוותיך כי לעולם היא לי. יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא אנבוש, לעולם לא אשכח פקודיך כי בם כי איתנו, ברוך אתה אדינו למדני חוקיך, אמן, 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 סלע ועד. מוידים אנחנו לך אדינו אלוהינו ולאבותינו ששמת חלקנו מישוע בית המקדש ולא מיושבי קרנות. שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים. אנו המיילים והם המיילים, אנו המיילים ומקבלים שכר והם המיילים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי עולם הבא והם רצים לבאר שחת שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבאר שחר ואנשי דמים ומרמה לא יחרצו ימיהם ואני אתחבא. יהי רצון לפניך אדינו אלוהי בשם שעזרתנו לסיים שישה סדרי משנה קטע זה להזכיר סדרים וספרים אחרים נסיימם ללמוד וללמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה וזכות כל התנאים והתלמידי חכמים הנזכרים בששת סדרי משנה תעמוד לי ולזרי שלא תמוש התורה מפי זרי וזרע זרי עד עולם, ויקיים בי ולכתך תנחה אותך ובשכבך תשמור עליך והקצרתך כי תשיחך. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים באורך ימים בימינה ושמאלה עושר בכבוד, אדינו עוז למו ייתן, אדינו יברך גדל ויסקדש מרבו ועמה דאול עתיד יסקטו ליחיו מיסאיו לעסקו יסוי לחיינו ולמבטא קרתו בירושלים ולשכלה לחלה וגבו למאפר פולחנן ופרעה ומערה ולעטב הפולחנה דשמי לאשו ולהמליך חוט של בריחו במלכות קורא ויעש מחפורקונה ויקורא משיחי ויכון יומכון וחיי דכל בית ישראל בהקלו בזמן קריב ואמרו אמן ישתבח ויספור וישראל ומתנשא ויסלה ויסלה שמי דקודשו בריחו לילה מכל בכוסו ושירוסו ושבחוסו ותכונוסו תמירן ועלמה ואמרו אמן על ישראל ועל רבונון ועל תמידיון ועל כל תמידי תמידיון ועל כל מן דעוסקי באורי סעדי ועשר עדיין וכל עשר ועשר יהיה לאוין ולכון שלום רב אחינו וחיסדו ורחמים וחיים אריכין ומזון רביכו ופרקונה מקנום אבון בשמי ואמרו אמן יהיה שלום רב משמי וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום אמרו ויעש השם עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן שנה הבאה אני רוצה לראות אותך הבלגן שיש פאפה איש של שרון אתה מביע פאפה פאפה זה אחד המושבים גם במושב ליד כמה זמן יש לך